1135. אחד האנשים החשובים ביותר ביהדות, איש אשכולות, מדען, רופא, חוקר ומנהיג, אשר בין היתר עסק בנפש האדם ובבריאותה. ייחודו של הרמב"ם לשמו הגדול נבע מכך שדיבר קודם כל באמצעות התזונה ושיפור הנפש. על פי הרמב"ם המילה בריאות כוללת בתוכה 3 כללים חשובים לשמירה על איכות החיים טובה: בולם, רוגזו, יפחית, אוכלו ויגביר תנועתו. בולם רוגזו, נפש בריאה בגוף בריא. לחץ הוא גורם ראשי לרוב המחלות. כשאדם נמצא בלחץ מתמיד, הגוף מייצר רעלים. תפקודו משתבש והתוצאה, מערכת החיסון אינה מתפקדת במלוא כוחה, והאדם רגיש יותר למחלות ולחולי. יפחית אוכלו.